שלום. הנה, מה שלומך, תגידי, אה? שנייה, המיקרופון פה לא נוח לי. רגע, רגע, עכשיו הוא נוח. אני נורא מתרגשת לשיר לפני גלידריה. כל החיים שלי חלמתי לשיר לפנייך גלידריה. ואני נורא מתרגשת. אני נינה הקטנה מגבעת אולגה. אתם לא מתארים לכם איזה חיים קשים היו לי. הסרט המצרי של יום שישי זה קומדיה על יד מה שעבר עליי. אבל היה לי חלום, לכן הגעתי עד הלום. בסדר, בסדר, אני כבר מתחילה לשיר, לא צריך להתעצבן. אני רוצה לשיר את החידוש שלי ושל הלהקה. אתם זוכרים את השירים של, איך קוראים לו? יונתן גפן. בבקשה. תודה רבה. אתם זוכרים את השירים ששרנו אז את שמי הפז? אתם זוכרים בערבים מתחת גג של כוכבים עם חברות וחברים? תודה רבה.